היי חבר'ה, ברוכים הבאים לאיטליה, לסלרונדה, לסקידיל. הגעתם לשבוע הכי כיף שיכול להיות לכם בכל החורף הזה, והגעתם למקום הנכון. תשמעו, מישהו היה פה פעם? לא, סבבה. מבחינתי זה המקום הכי טוב, ואתם הכי טובים שהגעתם לכאן. בואו אני אסביר לכם קצת על האתר. היא חתיכת אתר ענק, ענק. יש פה מעל 400 מעליות, כל המלונות הם צמודים למעליות, יש גונדולות, יש מה שאתם רוצים פה, וכל אחד שהם ברמה שלו. המלונות פה הם חבל על הזמן, המסעדות, כל ה... באמת הכל, הספא שם זה משהו מטורף, לא ראיתי את זה בשום מקום. כל המלונות הם 3-4 כוכבים, והחדרים הם גדולים, מוכבים, נחים. ובאמת שהגעתם למקום באמת הכי הכי טוב בכל אירופה לעשות סקי. יש פה שלג חבל על הזמן. הימים פה הם ארוכים, יש מלא שמש תמיד. וזהו, יש פה באמת אין סוף של סקי. אם אתם לא מכירים, אז יש פה מצוק ענק שהוא בנוי מארבע ודיות, אוקיי? ויש גם ארבע מקומות שאפשר לגשת לסלרונדה, שזה המקום עצמו. ונגיע לשם, נסביר לכם איפה תהיו, איזה מלון, איך מגיעים, איפה הציוד, איפה הכל. וגם אני אמליץ לכם על מה לעשות. גם בלילה יש פה איזה ארבע מועדונים. יש אין סוף דברים לעשות פה, אז לא לדאוג. זהו, יש גם מישהו חס וחלילה לא רוצה לעשות סקי ובא לו משהו אחר, אפשר להזכיר רכב, אפשר לעשות גם טיולים קצת, אז אם מישהו מעניין בזה לדבר איתי. וחוץ מזה תהנו, ובאמת כל דבר תפנו אליי ואני אגיד לכם לעזור לכם הכי טוב שאני יכול. יאללה, נסיעה טובה.